טוב, אז מה שאנחנו הולכים לעשות בשיעור הזה זה בעצם לעבור על כל קיצורי הדרך שיש בפוטושופ. יכול להיות שלא הבנתם כמה נקודות וכמה דברים ואיך עשיתי בעצם ועל מה לחצתי. חשוב מאוד להשתמש גם במקלדת, גם בעכבר. דבר ראשון, כמו שאתם רואים, אם אני רוצה לבדוק איך התמונה תיראה במצב יותר קטן, סתם דוגמה ככה, להקטין ולהגדיל, זה לא עובד אם משתמשים רק בגלגלת בעכבר. אתם צריכים ללחוץ על Alt ואז להשתמש בגלגלת של העכבר, ואתם יכולים לראות איך זה ייראה כטאבנייל בצורה קטנה, פחות או יותר להבין איך זה ייראה. עוד נקודה נוספת שאני רוצה להעביר לכם, אם אני נמצא על הלייר של של הכיתוב, מה שאני צריך לעשות זה Ctrl T, ואז זה בעצם תופס לי את המסגרת ואני יכול לשחק איתה ולהעביר ולסובב ולהדביק אותה בעצם איפה שאני רוצה, איך שאני רוצה, וזה בגדול. אם אני הולך לפינות ואני רוצה להשאיר אותם בשלמותם ולא לשחק איתם ככה, אז מה שאני צריך לעשות זה ללחוץ Shift ואז להתחיל להגדיל, לאט לאט, להקטין, להגדיל, מה שאתם רוצים, להשתמש ב-Shift. Shift זה בעצם שומר על התבנית ועדיין יש לכם את האופציה להגדיל ולהקטין. בנוסף יש לכם פה עוד אופציה ממש מעניינת שאני רוצה לדבר איתכם עליה. אם מתחיל להיווצר לי פה סוג של בלגן קטן בקובייה הזאת בצד ימין, כל הליירים למיניהם, אז אני יכול להכניס אותם כקבוצות בתוך תיקייה בעצם. איך אני עושה את זה? אני מסמן סתם דוגמה את הטקסט ואת התפוח, נגיד, לקחתי לדוגמה, ואני לוחץ Ctrl G, ואז זה בעצם מכניס לי את זה לתיקייה, ואז אני יודע שבקונטרול G יש לי את התפוח ותחתיו. יתרון ענק שזה נותן לכם בלהכניס הכל לקבוצות זה סדר וארגון. סדר וארגון זה משהו מאוד חשוב, אנחנו לא רוצים שייווצר לנו ממש יותר מדי בלגן פה בתוך הליירים במסגרת פה, אז להכניס אותם פשוט בתוך תיקייה כקבוצה זה אופציה נהדרת. בנוסף אתם יכולים לגרור את כל הקבוצה שהכנסתם ביחד כאחד, כתבנית אחת. ברגע שאתם לוחצים Ctrl T, אתם רואים מה זה תפס לי בעצם? זה תפס לי גם תחתיו וגם את התפוח, ואני יכול להזיז אותם ביחד, להקטין, להגדיל, לסובב, להפוך. ככה זה עובד עם כל דבר, לא רק עם הכתב, גם עם התמונת רקע וגם עם איתך, סתם דוגמה. אני יכול לתפוס, להקטין, להגדיל, לסובב כמה שאני רוצה, איך שאני רוצה, וליצור את הטאבנייל המושלם בגדול. זה הכל חברים, אלה רוב קיצורי הדרך שאני משתמש בהם ואני מאמין שגם אתם תשתמשו בהם. כמובן שעל כל דבר שאתם באים לבחור יש לכם פה בצד, שימו לב, הנה מופיע לכם B. אם אני אלחץ על B אז זה בעצם יעשה לי ברש עכשיו, וזה עוד קיצור דרך לכל דבר שאתם רוצים להגיע אליו בעצם. Y, E, פשוט מראה לכם במסגרת בצד ימין אם אתם רואים איזה עוד צריך ללחוץ בשביל להגיע לקיצור דרך הזה. זה הכל עד כאן חברים, קיצורי הדרך זה משהו ממש אפקטיבי ויכול לחסוך לכם בזמן בעבודה, וכמו שאתם יודעים, זמן שווה כסף, אז בואו נחסוך בזמן בשביל לחסוך בכסף.